הסבב הזה היה קצר, פחות מיממה. אחרי לילה של תקיפות ישראליות בעזה, באה הרגיעה. انحذر مختلف مناطق غزة بعد ليلة شهدت عشرات الغارات الإسرائيلية على مواقع في القطاع. وأعلن جيش الاحتلال الإسرائيلي أن طائراته نفذت غارات على 25 موقعا في غزة. מבלי לשבור את תדמית המנצחים, חאלד אלבאג', בחיר הג'יהאד האסלאמי, חשף בריאיון טלפוני כי דווקא הצד הפלסטיני היה זה שביקש רגיעה. أبلغنا مصر منذ اللحظة الأولى أننا مستعدون للعودة إلى اتفاق 2014 معنا اتفاق وقف نار متبادل ومتزامن. أبلغنا الجانب المصري بهذه الرسالة مشتركة مع حماس مع باقي القوى لكن العدو لم يد. الجهاد الإسلامي شخر تيود ميوخاد של ירי פעיליו מרצועת עזה. הג'יהאד האיסלאמי והחמאס שידרו אחדות כאשר הודיעו על אחריות משותפת לתוקפנות מעזה, ובכך חמאס הודה בפומבי כי אפשר את הירי לישראל. تائب القسام الجناح العسكري لحماس وسرايا القدس الجناح العسكري للجهاد الإسلامي يعلنان عن مسؤوليتهما المشتركة في قصف المواقع العسكرية والمغتصبات الصهيونية في محيط قطاع غزة بعشرات القذائف الصاروخية ردا على العدوان الصهيوني الغاشم وجرائمه. الجهاد الإسلامي والحماس يكموا اتسبب الخيمة آخرون بنتصخون مورالي כ-200 פצצות מרגמה ורקטות שוגרו לעבר ישראל, כמות חריגה שלא הובילה לתגובה ישראלית דרמטית. العدو الصهيوني يحاول تغيير قواعد الاشتباك لكن المقاومة الفلسطينية ستقف له بالمرصاد ونؤكد بأن فاتورة الحساب تزداد في كل يوم. ברמאללה מתעלמים מהעובדה שהחמאס והג'יהאד היו אלו שפתחו במתקפת הטרור. אבו מאזן כהרגלו ניצל את העימות בעזה כדי להשמיץ את ישראל. الاحتلال الإسرائيلي الذي توج أعماله اليوم بعدوان شرس على قطاع غزة بصواريخ وطائرات وغيرها وهذا دل على شيء يعني يدل على أنه من حيث المبدأ لا يريد السلام. במערכה הנוכחית הארגונים בעזה מנסים לשדר ניצחון, אך זה הושג ככל הנראה כי ישראל העדיפה להגיב בצורה מידתית מתוך כוונה להשקיע את מאמציה בטיפול בראש הנחש איראן, הפטרון של ארגוני הטרור בעזה. כן, שמעון, באמת מכריזים על ניצחון מורלי, מאות של פיצוצות מרגמה, אבל באיזשהו מקום החמאס לא השיג איזשהו הישג כלכלי או מדיני בסבב הזה. תראי, ליטל, אין ספק שהחמאס נמצא בבעיה, למרות שהוא כל הזמן מחפש הסלמה בשבועות האחרונים. אבל אותי לא מעניין החמאס, אותי מעניין מדינת ישראל וכושר ההרתעה שלה. זה שארז וינר מספר פה הבטחות על הסכמים שבעיניים דמיוניים, גם אם יום אחד אני מקווה שהם יהיו כאלה דברים שאתה מכוון, ארז, כאשר אנחנו משקרים את הציבור שלנו, כאשר אנחנו לא פוגעים בהם, אנחנו מרחיקים את היכולת שלנו לעשות את ההסכם הזה ולא מקרבים אותו. תסתכלי מה קורה בסוריה ואיראן, שם מדינת ישראל לא מדברת, היא לא מספרת על מטרות ערכיות, אנחנו שוברים לאיראנים את העצמות, ממשלת ישראל, ראש הממשלה משחקים אותה ומגיע להם כל הכבוד. פה את שומעת את כל הדיבורים, את שומעת מפקד פיקוד דרום מדבר על מטרות ערכיות וכולי וכולי, וכל התמונות עם כל הפיצוצים, אתם ראיתם את התמונות, פוצצים שם אוהלים, על מה, לא חבל על הכסף, על הפצצות הגדולות, זו עבודה בעיניים, וארז, אפילו שבאת מהצבא, מותר להגיד לציבור שלנו, תשמעו, אנחנו לא רוצים לחמם את הגזרה. כולנו באנו מהצבא. נכון, אבל אתה בדרגה יותר בכירה ממני. לא, אנחנו לא רוצים לחיות את הגזרה, יש לנו מטרה עיקרית. ברוב התקיפות... תגידו את זה לאנשים בעיניים. למה לעבוד על האנשים? ברוב התקיפות בסוריה היו פחות נפגעים. מדינת ישראל וצהל הגדול, גם שתקף בסוריה, העדיף לפוצץ מחסני תחמושת, ולא להרוג אנשים. עדיין, מתו שם איראנים וסורים ערבים. עדיין, פה בעזה, אחד לא נפגע, ארז, אחד, לא נפצע. כן, בועז, זאת באמת אומרת הממשלה, אנחנו רוצים להתמקד בחזית הצפונית, כרגע לא יכולים לפתוח גם חזית בדרום. תספרו את זה לתושבים בעוטף עזה, תספרו את זה למאות אלפים שחיים תחת טרור, הם לא יודעים מה יקרה בעוד דקה, הרי איזה מחבל יכול פתאום עכשיו בא לו ללחוץ על כפתור, הם צוחקים עלינו, במשך שעות אתמול המשיכו לראות בלי שום תגובה שלנו, עד לרגע זה בלי שום תגובה שלנו. מה התגובה שלנו הייתה? הסכם קנייה, אגב, מה קיבלנו היום בצהריים? עוד עפיפון תבערה ועוד שדה שבוער. יופי של הסכמים, מה שקורה מרצועת עזה. אגב, בהמשך לדברים של ארז בסוריה, עשרות הרוגים, גם איראנים, לאחרונה. ואם הייתה תגובה כזאת... באלף תקיפות לאורך שנתיים. אם הייתה תגובה כזאת למאות רקטות, ומסוריה לא ירו עלינו מאות רקטות, עם תגובה כזאת, המחבלים בעזה היו נוהגים קצת אחרת, אין לי ספק בכלל. כן.